טוב לאמיר אלון, שלא לפני הרבה זמן הבין שסבתא שלו בת ה-94 לא ראה את התמונות ששולחים לנכדים בטלפון הנייד, אז הוא החליט להקים מיזם של מכשירים שמותאמים במיוחד לבני הגיל השלישי, שיש להם גם יתרונות במקרי חירום. בוקר טוב. בוקר טוב, אמיר הוא מנכ"ל E2C. E2C. חשוב לציין שכל האייטם הזה הגיע בגלל שלסבתא שלי יש טלפון כזה, ומאוד התרגשתי לראות את האופן שבו הוא נגיש לה והוא קל לה יותר. אז בוא תספר, קח אותנו לסיור בנבחי הטלפון. קודם כל, אני ראיתי שזה טלפון מאחורה כתוב, המודל, מה זה? זה הייסנס? יש לנו שני מודלים כרגע בישראל שאנחנו מוכרים, אחד זה הייסנס ואחד של סוויס וויס, שני טלפונים עם התוכנה שלנו. למעשה הכל התחיל שהבנתי שסבתא שלי מנותקת מכל העולם הטכנולוגי שאנחנו נמצאים בו, אין תמונות, אין וואטסאפ, אין אינטרנט, כל הדברים האלה, ואפילו מתקשה בארבע ספרות וכוכבית. הנה סבתא. כן, עדיין משתמשת בטלפון, היום בת 94. שתהיה בריאה עד 110. אמן. והמטרה היא עוד פעם לאנשים שאין להם סמארטפונים, או שיש להם סמארטפונים ומתקשים איתם, פשוט להכניס אותם לעולם שכולנו נמצאים בו. לעצם העניין, סבתא שלי מקבלת תמונות דרך הוואטסאפ, והיא לא יודעת בכלל מה זה וואטסאפ. היא פשוט, ברגע שיש תמונה חדשה, יהיה פה חדש על התמונות, והיא לוחצת על התמונות, והיא רואה את התמונה שהיא קיבלה עכשיו מוואטסאפ, או את הוידאו שקיבלנו בקבוצה המשפחתית. הוא בילדין בפנים, רק התמונות. כן. והודעות בוואטסאפ? הודעות, סרטונים, הכל מגיע לאותו מקום. הודעות, נגיד, פה אתה לוחץ על ההודעות, אז אתה רואה עכשיו את ההודעות שיש פה בין אם זה SMS או וואטסאפ, הכל מגיע לאותו מקום. כמו בלקברי של פעם שהכל מגיע לאותו מקום, אז גם עשינו מרכז הודעות, מרכז תמונות. בעצם יש לכם אלגוריתם חכם שמבין שנגיד, אם לא יודעת מה, אני הנכדה שולחת לסבתא תמונה בוואטסאפ, זה מגיע לה ישר למרכז התמונות, בדיוק. לא צריך לדעת, להבין יותר מדי, הכל מגיע לאותו מקום, לא משנה איך שלחת את התמונה, בוואטסאפ, SMS, דברים כאלה, הכל מגיע לאותו דבר. יש לנו גם את הפטנט שלנו, שזה פטנט רשום, שהכל בלחיצות ארוכות עד רטט, זה בשביל למנוע את הלחיצות בטעות. הרבה מבוגרים, שזה הסמארטפון הראשון שלהם, קשה להם עם הלחיצות, לא כמונו שנולדו, או הילדים שלנו נולדו. אצלהם זה לא ככה, הם רגילים לממשק אחר, לא לממשק של מסך, ולכן אצלנו הכל בלחיצות ארוכות, רק כשאני לוחץ בלחיצה ארוכה ואני מרגיש את הרטט, רק אז קורה משהו למעשה בטלפון. אני רוצה לדבר רגע על נושא החירום. וזה אחד הדברים שהכי הפליא אותי בטלפון הזה כשנתקלתי בו בפעם הראשונה. יש הרבה מאוד מבוגרים שנופלים, למשל בבית, ולא נמצאים ליד הטלפון ואין מישהו שנמצא איתם. יש לכם פתרון גם לזה? כן, יש פתרון גם לזה. יש שירות לבן המשפחה שהוא יכול להירשם אליו, מה שבאנגלית נקרא caregiver, ואז הוא יכול לדעת הרבה דברים דרך השירות שהוא ניגש אליו, דרך ה-PC שלו, דרך המוביל שלו, איפה הטלפון של הסבתא נמצא, כל מיני פעילות של הטלפון, וגם אפשרות להתפרץ. אפשר גם להשתלט, כמו שהטכנאים שלכם משתלטים על המחשב שלכם, יש בעיה, אז הבני משפחה משתלטים דרך המוביל שלהם, ויכולים ממש לעשות השתלטות מלאה על הטלפון מרחוק. ובנוסף יש גם פיצ'ר של שיחה מתפרצת, שזה סיפור אמיתי מסבתא שלי, שיום אחד קיבלתי התראה בתור הקרגייבר שלה, של סוללה חלשה, וסבתא שלי תמיד מתאינה את הטלפון כמו שצריך, והתקשרתי לה ולא היה תשובה, התקשרתי לבזק ולא היה תשובה, ואז במקרים רגילים אתה שולח את השכנים, מחכה כמה שעות. אני מה שעשיתי, התפרצתי לטלפון, והטלפון נהיה סוג של ווקי טוקי, בלי שצריך לעשות שום דבר, שומעים אחד את השני בצורה אוטומטית, ואז שמעתי אותה אחרי כמה שניות צועקת הצילו, הצילו. מסתבר שהיא נפלה לילה קודם במטבח, וככה מצאנו אותה אחרי כנראה לילה שלם על הרצפה. פשוט כאילו אמרת לה, סבתא, את שומעת אותי? בדיוק. זה נהפך להיות ווקי טוקי בצורה אוטומטית, רק לקרגייבר שמורשים מראש כמובן. לא כל אחד יכול להתפרץ לטלפון של סבתא שלך, רק בני משפחה שהיא הגדירה מראש כמורשים יכולים להתפרץ לטלפון ולהפוך אותו לסוג של ווקי טוקי. זה ממש מציל חיים. כן. אני פתאום באופן אוטומטי גם חושב על שימוש לילדים קטנים מאוד, שעדיין לא רוצים לקבל גישה לאפליקציות כאלה ואחרות. יש דרישה לזה? ילדים זה תחום שאנחנו פחות נכנסים אליו, אנחנו בסך הכל סטארט-אפ קטן ומתמקדים באוכלוסייה של המבוגרים. ילדים קודם כל היום מגיל 7-8 כבר משתמשים בסמארטפון יותר טוב ממני וממך. לילדים מאוד מאוד קטנים יש גם פתרונות אחרים, אנחנו לא מתעסקים בזה. זה כן נכון שיש חלק מאוכלוסייה של צעירים של מוגבלים, כל מיני מחלות, בעלי מוגבלויות, שכן משתמשים בסמארטפון שלנו, אבל עוד פעם אנחנו מתמקדים באוכלוסייה של המבוגרים ובצרכים שלהם. לא מעט, מה? פשוט רציתי לשאול. לא, כי גם יש שם עוד אופציות נהדרות, כמו למשל מדד סלפי, מוד סלפי, נכון? נכון. אתה יכול להראות לנו את זה? כן, זאת אומרת, אם לדוגמה אני לוחץ פה על הכפתור של העוד, אז יש לי פה את המצלמה הרגילה, ויש לי גם כפתור סלפי. זאת אומרת, סבתא שעוד פעם לא יודעת... הנה האולפן שלנו. כן. להפוך מצלמה וכאלה. טוב, איך אפשר לקנות את זה?
אפשר עוד דרכנו לחפש בייסיק סמארטפון בגוגל או בפייסבוק, זה המותג נקרא בייסיק סמארטפון, או לפנות לחברת מהלב שהיא משווקת אותנו, וללא עלות וללא התחייבות מגיע מישהו הביתה ומציע את הטלפון בהדגמה, דואג לסבתא להתקנה. אמיר אלון, תודה רבה רבה, אנחנו צריכים לצאת להפסקה ותכף חדשות וגם נדבר על כאבי ראש אצל ילדים.